שלום, אני נעמה ליגת גנור, אני מנהלת סטודיו לעיצוב גרפי במעגן מיכאל. עשיתי את הקורס של מוצרי מידע באינטרנט של שמוליק, בחור מקסים, מעביר את החומר בצורה גם משעשעת, גם מאוד מאוד יעיל, ישר יכולתי לעשות מזה משהו פרקטי ולקדם את העסק שלי, מאוד מאוד מומלץ. הקורס חולל שינוי רב בחיים שלי. אני רוצה לציין ששמוליק מעביר את החומר בצורה מדהימה. החומר מרתק ויותר מכל מעשי. אני רוצה להגיד תודה, באמת תודה. הקורס הזה שווה כל שקל והביא אותי לפסגות חדשות. תודה. שלום, אני גל זיו פזנוע, מאמנת בהנאה אישית לחיים, ורציתי להגיד לשמוליק הרבה מאוד תודה, שהרבה זמן של חיפושים להפוך ממומחית למשווקת, קיבלתי כלים, תכנים איכותיים, ליווי מאלף ועד תף, גם אישי, גם מקצועי. הרבה תודה, יישר כוח. קודם כל, הקורס הזה בא לי בזמן, היה לי איזשהו רעיון למשהו וככה, זה בא לי בזמן והחלטתי שהנה, יש לי את הכלים איך ליישם את זה ומה לעשות עם זה. קיבלתי המון ידע, בצורה נגישה, בצורה מעשית, יכולתי לעבוד אחד לאחד, בקצב שלי, בדרך שלי. תמיד כשנתקלתי באיזושהי בעיה, פניתי לעזרה, קיבלתי עזרה, דרך המייל, אפילו דרך הטלפון. תמיד היה נעים לפגוש את שמוליק, פנים ידידותיות, נעימות, מסבירות פנים. וזהו, זה תהליך לא פשוט, מין לידה של ילד כזה, אבל מאוד נהניתי, אני עדיין עושה, אני עדיין מתמודדת עם זה, ואני ממליצה למי שיש לו איזשהו רעיון ככה להוציא החוצה, זה דרך מצוינת. תודה. מה שמייחד את שמוליק זה כמה דברים. אחד, יש לו מחויבות טוטלית לתלמידים שלו. הוא מתקשר אליהם ביום ובלילה, והוא תמיד פתוח לשאלות, נותן תשובות, עוזר בהכוונה למקורות אחרים. שניים, את כל הקורס הוא מעמיד לרשות התלמיד טוטלית. זאת אומרת, תלמיד יכול להוריד את זה למחשב שלו, תלמיד יכול לשמוע את זה באודיו, תלמיד מרגיש שהוא שילם על קורס שהוא שלו, בשונה מאחרים שרק נותנים לך לצפות ולא נותנים לך עצמאות. והדבר השלישי, זה בנוי מאוד מאוד תכליתי, מוביל מנקודה לנקודה. כשאתה מסיים את הקורס, אתה בדרך כלל מסיים אותו כבר עם מוצר, ולא שהקשבת, שמעת ועכשיו תישן עם זה כמה שנים. ולכן יש ערך רב בגישה שהקורס מתנהל. שמי אורי בן נשר, דוקטור אורי בן נשר, ואני למדתי אצל הרבה מאוד מהמורים בתחום, ואני חושב ששמוליק הוא ייחודי בגישה שלו. תודה. וכמובן היה ממש, אני כבר בסיום הקורס הראשון, והיה מאוד מאוד כיף. וקיבלנו המון ידע, ולא סתם ידע שנשאר באוויר, אלא שאנחנו עושים איתו משהו, והרבה, וזה תכלס מה שקובע. אז תודה. שלום, שמי רינה שיינברג ואני מנכ"לית Shine Your Life, חברה לפיתוח כישורי ניהול וליווי ותמיכה למטופלות פוריות. אני חושבת שהקורס של שמוליק הוא מאוד בעל ערך. אני חושבת שהתכנים שם הם תכנים ישימים, הם מובאים בצורה מאוד מאוד פשוטה, ובכל סרטון הוא מפתיע, אם זה בסוג הוידאו, אם זה באנימציות שהוא מכניס, וזה אף פעם לא משעמם להקשיב לו, ותמיד אני מסיימת שיעור ואני אומרת, אוף, איזה חמוד. וחוץ מזה, הליווי והתמיכה ששמוליק מציע לאורך הקורס הם מעל ומעבר לציפיות, אם זה ברמת זמינות, אם זה ברמת עצות, אם זה ברמה של הקצאת זמנים. תמיד כשפניתי הרגשתי שהוא מוכן והוא מתאמץ, וגם בדברים שלא קשורים לקורס, והוא פשוט שם בשבילי, בשביל ההצלחה שלי, וזה לא יסולא מפז בעיניי. אז אני ממליצה בחום רב על עבודה עם שמוליק, על הקורסים של שמוליק, כי דבר אחד תהיו בטוחים, הוא לא ינסה לרמות אתכם והוא לא ינסה למכור לכם מוצרים ריקים מתוכן. תודה.
שלום, שמי שרה זלוף, ואני עשיתי את הקורס של שמוליק, ומה שאני רוצה להגיד, שמאחורי כל סדנה עומד הבן אדם, ומי שעומד מאחורי הסדנה הזאת זה שמוליק, עם המון שפע ונתינה ורצון לעזור, ולשמחתי נתקלתי בסדנה הזאת, והרגשתי שהמקום שלי הוא מקום בטוח, השפע שלו בא מכל הכיוונים, תמיד הוא מעדכן ונותן, תמיד אפשר ליצור איתו קשר. אני ממליצה בחום. אפשר לקבל את המידע הזה בהרבה צורות, אבל עם שמוליק זה גם נטמע.